ניסויים בהיסטריה. יש אנשים שאין להם מה להפסיד, יש אנשים שאין להם מה להפסיד, יש אנשים שיש בהם פצצת זמן, יש בהם זמן שעתיד להתפוצץ, מה יש בהם שעתיד, מה יש להם להפסיד, ויש כמובן דרכים אחרות לניסוח ההרגשה. ניתן למשל להאיט בבת אחת את גלגל הרפלקסים, ואז לפתע חוזר הכל אל צורתו הגבישית. הם נראים, הם שאין להם מה להפסיד, הם נראים, רואים אותם, אולי אפילו יראו אותם, בדמות צוללת חדישה ביותר, צוללת שטרם נוסתה בעצם, צוללת שלא תנוסה בעצם. המים העמוקים קולטים אותה בהנחה נרעדת, זהו הרגע הגדול שלהם. אין להם כל הסתייגות מפני המהירות, אין להם מהירות אחרת להציע, אבל ברור שלא בזה העניין, אלא בזה העניין. הדפנות יעמדו או לא יעמדו? כמובן שיעמדו. למגידי העתידות, לטובים שבהם, אין כל ספק, כלומר יש חששות, אבל אין כל ספק, לטובים שבהם, למעולים שבהם, וזה העניין. יעמדו, לא יעמדו. והשאלה החשובה יותר, שאין כל צורך, אף כי יש אפשרות, תמיד יש אפשרות, לבטא אותה בדימויים עזי השפעה. השאלה החשובה יותר, החשובה ביותר, היא זו, האם אני לפתע דווקא בגוף ראשון, בלי כל מקום לטעות, האם אני כבר פוחד או עדיין פוחד? כבר פוחד או עדיין כבר פוחד? חשוב מאוד איפה לשקוד על הכתיבה. אסור להחמיץ הזדמנויות, הנצח את עצמך בעוד מועד בטרם מידע. מחר תשתנה, מחר יהיה מאוחר, מחר תמיד מאוחר. זוהי השיטה, אין אחרת. יש שיטה מאוחרת, אבל היא תופעל, בהחלט תופעל, רק ממחר, רק כאשר יהיה מאוחר. בואי איתי, הקיץ לא ישוב לעולם, האדמה מתחילה לנסוע, מחר אקח אותך לקרקס, הכל ייסע בו, כל מעטפת האדמה תזוז לאט לאט, לכל צלצול רחוק, במאמץ נפעם, במלוא האחריות, לא תהיה עוד תזוזה אחראית יותר. בואי אל האושר הפתאומי, זכרי אותי לטובה, הזכירי אותי לטובה בבוקר האחר, כאשר אתעורר מחדש אל תוך הקצב הרצחני, הבלתי מציאותי של ההתרשמויות, שלא אני משועבד כנראה ללא תקנה.